שלום, כאן סולו לימודי עיצוב גרפי אונליין. אנחנו בית ספר שמלמדים את מקצועות העיצוב אונליין, אחד על אחד, והכל נעשה באמצעות זום עם מורה פרטי, התחם מעבר לקו, לימודי תעודה, את מקצועות העיצוב גרפי, תקשורת חזותית, חוויית משתמש ועוד. היום אנחנו הולכים להראות מה אנחנו הולכים לעשות עם שילוב. של שתי התוכנות של פוטושו ואילוסטרטור. נוכל לראות כאן שעשינו ממש איזשהו אפקט עם תמונה ויצרנו איזושהי מברשת, נתנו קצת עומק שנוצר אוטומטית. עם התמונה בתוכנת פוטושופ, וכל זה דרך עבודה קלה של אילוסטרייטור. באופן כללי העבודה הזאת, למי שיודע את תוכנת אילוסטרטור, לוקח ממש לא פחות מארבע דקות, שלוש דקות, ואנחנו נעשה את זה ממש עם כל השלבים, תוך כדי הסברים ממש מקצועיים איך לעשות את זה, למתחילים וגם למתקדמים. נעבוד קצת על קיצורים, אבל בעיקר נראה לכם איך אפשר לעשות את זה דרך התפריטים. זאת תהיה תוצאה מוגמרת, נצטרך שיהיה לנו... את אילוסטרטור פתוח, ונצטרך שלא את פוטושופ פתוח. אז בואו נתחיל. בואו נלך לתוכנת אילוסטרטור ושם נראה בעצם מאיפה התחילה כל הגרפיקה. הגרפיקה התחילה באמת אה, מקטע של מברשת, מברשת מאוד חמודה, שיצרנו בצורה פשוטה איזשהו פרח קשקוש שעשיתי, אבל בואו נתחיל אה, ונראה איך אנחנו עושים את זה. אז הפרח הזה אפשר באמת לעשות עם מברשת או כל דבר שאנחנו רק רוצים. באתי לפה, עשיתי מין דבר כזה, מין עלה כזה קטן, חמוד, לא משהו רציני, ויצרתי לי פה כמה איזשהו עוד משהו כזה חמוד, ככה שיישב לנו, ככה, לא יודע אם ייצא אותו דבר, אבל אני אשתדל שזה ייצא אותו דבר, ואת כל זה אני הורדתי לו גם את העובי, שהעובי שלו באילוסטטור יהיה מאוד נמוך, משהו 25 אפשר, שנראה לי שזה סבבה. מפה אנחנו נסובב את המברשת, כי אנחנו רוצים תזרימה כזאת, וכמובן נקטין אותה. כמה שיותר קטנה, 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 קטנה. בואו ניקח את ה... נקטין אותו עוד קצת, וראינו שאנחנו קיבלנו את זה פלוס-מינוס. אפילו אנחנו ניקח ונמתח אותו. ואפשר לבוא לפה לסטרוק בתוכנת אילוס רייטור, וניתן אפילו איזה 0.5 אם אנחנו רוצים, ככה, שהוא יהיה ממש קטן. אז עשינו את זה ממש ככה, בצורה הזאתי. ואת כל זה, כמו שאנחנו uh, רואים פה, אנחנו גוררים לתוכנת ה... Uh, סליחה, לתוך חלון הבראשס. פה אנחנו מקבלים כמה אופציות, האם אנחנו רוצים איזה סקאטר, ארט או פאטן, בואו נגיד לו שאנחנו רוצים איזה פאטן, משהו מאוד חשוב בחלון שיפתח לנו עכשיו, זה שאנחנו רוצים אותו פה במתוד, לא שיהיה נאן, שיקבל כל צבע שאנחנו רק רוצים. בואו ניתן לו כאן טינט כרגע. אפשר גם לבחור את הזרימה ועוד כל מיני דברים. אפשר אפילו להחליף אם אנחנו רוצים לתת לו כאן צבע, אם אנחנו רוצים לתת לו משהו אחר או לא משנה למה, בואו נשאיר את זה כמו שזה ונגיד לו כאן אוקיי. לאחר מכן את זה אנחנו נשים אותו כאן בחוץ, ונוכל לראות שיש לנו כאן שתי מברשות, המברשת הזאתי והמברשת הזאתי שיצרתי. אז אם אנחנו עושים סתם דוגמה איזשהו עיגול, ואנחנו באים לפה ונותנים לו את הצבע, אנחנו מקבלים את זה. נוכל לראות את מה שקיבלנו כאן, דרך אגב, בואו נעשה לו כאן קוטרול 0, נוכל לראות שיש לנו כאן את הזרימה הזאתי, או אם אנחנו רוצים אה, לבוא ולקחת את המברשת השנייה, שזה גם כן מה שאני יצרתי עכשיו, בואו נעשה לו איזה משהו עם שיפט, ואני אתן לו נגיד גם כן את זה. אותו רעיון, אותו סגנון, תלוי איך אנחנו רוצים, ואנחנו אה, יכולים אפילו להגדיל אותו קצת, שיהיה 3, 4, כמה שאנחנו רוצים שיהיה ממש גדול. בואו נלך לכיוון אחד, שזה סבבה, נשים את זה פה, את זה אנחנו לא רוצים, ונשים אותו כאן, בואו נזרוק אותו לכאן, ניקח את זה לפה. צריכים לגעת בקו, אם לא הוא לא יזוז לכם, אם אנחנו ניגע פה הוא לא יזוז, צריכים לגעת בקו שלו. ממש לבוא לקו ולנסות למשוך אותו, את הקו הכחול הזה. נעשה לו כאן קוטרול 0, אפילו נגדיל, קצה, נגדיל אותו קצת, נקווה שיצא לי אותו דבר כמו שאני עשיתי קודם. ו... נשים אותו כאן, אפילו ניתן לו כאן, ואנחנו נגדיל קצת את העובי אולי לשלוש, אם נדע אם שלוש זה טוב, בואו ניתן לו אולי שתיים, שזה די סבבה. פה מה אנחנו רוצים? אנחנו רוצים להגיע גם כן למצב שקיבלנו פה כמו קודם, שזה נכנס ממש אחד בתוך השני. אז מה שנצטרך פה לבוא לאילוסטרטור ולראות איך אנחנו בונים את הגרפיקה שיורדת מעליון לתחתון, אנחנו נעשה לו כאן טרנספורם. נגיד לו כאן uh, סימנתי את כל זה, עשיתי לו סילומקה שימני, סליחה שלא הזכנתי את זה, סקייל, ופה אנחנו נותנים לו אורך קטן מ-100. ננסה 85 ונגיד לו כאן קופי, ואנחנו יכולים ללכת למערכת ולהגיד לו כאן אובג'קט טרנספורם או טרנספורם אגן, קוטרול ו -D. שוב פעם קוטרול D, קוטרול D, קוטרול D, קוטרול D, קוטרול D, אט שהוא ממש נהפך לממש קטן. אם אנחנו מרוצים מה שקיבלנו אז הכל טוב, נוכל לראות גם בפוטושופ איך שזה יושב כאן. אני חושב שאולי צריכים לתת לו פחות מ-85, בואו נתן לו כאן קוטרול Z קטן, קוטרול Z. בואו ניתן לו אולי כאן טרנספורמה קשה ימני. בואו ניתן 85, בואו ניתן פה 88, שיותר צפיפות. קופי, ואז קוטרול D. دי, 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 دי. D, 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 קוטרול ו-D, ממש יהיה קטן. יופי. את כל זה אני עכשיו לוקח, ואני הולך להכניס את זה לתוך הפוטושופ. אז קודם כל בואו ננקה את מה שעשינו בפוטושופ. בואו נלך לכאן, נעשה לו קוטרול 0, ואנחנו נסגור את העין. אז פתחתי מסמך A בפוטושופ, A4 לרוחב, לא משהו רציני. צבעתי בשחור. שכבה שחורה כדי לתת פה את העומק, ובואו נלך לאילוסטרטור, ובמצב הזה אנחנו לוקחים את כל זה ואומרים לו כאן Edit וCopy או Ctrl ו-C. חייבים שתוכנת הפוטושופ תהיה פתוחה, כי זה עכשיו מעדכן את פוטושופ שמשהו שהוא עתק. באים לפה, לו כאן Edit, Paste, או Ctrl ו-V, עכשיו המערכת אותכם אם אתם רוצים את זה, ב-Layer, Smart, בואו נגיד לו פיקסל ונגיד לו כאן אוקיי, ונאשר למעלה עם ה-V. עכשיו מה שנשארנו זה להכניס לפה את התמונה, שגם אותה כבר הכנסתי קודם, אתם יכולים באילוסטרטור מהאינטרנט, אני אסמן את התמונה ואני אגיד לה כאן edit וקופי, כדי להעתיק אותה, יבוא שוב פעם לפוטושופ ויגיד לו כאן edit ו או control ו -v. שוב פעם אנחנו רואים שהוא עודכן את זה, נגיד לו pixels ונאשר. אז יש לנו כאן את התמונה ויש לנו כאן את המברשת. כל מה שאנחנו צריכים זה פשוט לדאוג שהתמונה תהיה מתחת למסכה שלנו, כלומר אם המסכה שלי פה, היא יושבת פה ויושבת כאן למעלה, בואו ניקח את המסכה שלנו, מה זה? זה פה הטקסט שלנו, בואו ננעל אותו ונשים את זה מעל זה, אנחנו רואים את כל העבודה. עכשיו מה אנחנו רוצים? אנחנו רוצים בעצם שהתמונה תיכנס לבפנים, ולכן אנחנו צריכים שהתמונה תהיה מעל. מכה שם לו כאן, קריאט קליפיד מאסק או אל קוטרול וג'יי, וזה מה שקיבלנו. קיבלתי משהו אחר, אבל אנחנו יכולים לראות ששיחקת בי עם הנושא של הצפיפות, אפשר לסדר את זה. מה שאנחנו נעשה, נעשה את הדברים יותר צפופים באילוסטרייטור. בואו נלך לאילוסטרייטור, ואנחנו נשחק עם זה עוד קצת, קוטרול זה, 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 עוד קצת, ובואו נעשה לו אולי גם שיהיה פחות צפוף. אפשר ללכת למברשת שלנו, שזה בעצם, אנחנו מסמנים אותו, מקליקים פה דאבל קליק על המברשת, ופה אנחנו יכולים לבקש שהכל יהיה פחות צפוף, אנחנו יכולים פשוט לסמן אותו ככה, אנחנו רואים בדיוק מה קורה זה פחות גדול, וזה ממש יותר קטן, אנחנו יכולים לסמן אותו ככה איך שאנחנו רוצים, את הצפיפות שלו, אומרים לו אוקיי, okay, apply to stroke, ושוב פעם בואו נעשה לו טרנספורם וסקייל, אפשר לשחק עם זה באמת כמה שרק רוצים, במקום 85 בואו נגיד לו 95, נעשה משהו יותר רציני, קופי ונעשה לו קוטרול די, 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 אנחנו נקבל משהו יותר יפה, ממש, עד שאנחנו נקבל, אפשר לשחק עם זה לעשות יצורות אחרות וממש דברים ממש יפים, ניקח את כל זה, נגיד לו כאן אדיט וקופי, נלך רגע לפוטושופ ונחלץ את ה... מסכה שלנו, הוצאנו אותו, פה אנחנו נגיד לו כאן Edit ו-Paste, אותו פה, נגיד לו כאן Pיקסלס, ושוב פעם אנחנו מקבלים את זה, אפשר גם להגדיל אותו קצת, לא אותו מדי, בואו נגדיל אותו, שמש יתפוס כמה שיותר, ושוב פעם התמונה צריכה להיות מעל, ה, סליחה, התמונה צריכה להיות מעל המסכה, מכה שם וקריאת קליפינג מאסק. וכבר אנחנו יכולים לראות שקיבלנו פה משהו ממש יפה, גם עם את השפתיים וגם את הכל. אנחנו מקווים מאוד שנהניתם בסרטון שלנו, אתם מוזמנים לראות עוד סרטונים ועוד טיפים באתר של מיכאלת סולו, חפשו אותנו בגוגל סולו עיצוב גרפי אונליין ותמשיכו ליהנות מטיפים יפים והמון טריקים נחמדים. שלכם שבוע טוב ותודה רבה שצפיתם בסרטון שלנו סולו עיצוב גרפי.